משפחת ליפשיץ מערבה אוהבים מאוד את המזרח הרחוק, ואת הטיולים שלהם הם מכוונים לשם. הפעם ערכה לנו תמר סרטון על קמבודיה. ארץ יפהפייה עם מקדשים אבודים ואותנטיות אמיתית. ארץ שרק בעשור האחרון החלה להתאושש מהזוועות שפקדו אותה בימי פולפוט והחמר רוז'. אז הצצה אל קמבודיה, תמר ליפשיץ. ស្នោកជ្រូកណាបង្កងជ្រូកកើយខ្ញុំសែនស្នោះស្នោកជ្រូកអេងអេងអើយស្នោកជ្រូកណាមិនគួរជ្រូករត់ដល់ជ្រូករត់ចោលស្នោកបង្កងកងជ្រូកកើយចោលស្នោកនៅម្នាក់ឯង
קום קום שרוקה ליי אה יא אוי שרוק נאו מנאן איי